אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אנו מדליקים, הנרות הללו אנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל הנחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, על ידי כהניך הקדושים כל שמונה